שיר פרידה, אז בואי רק אמרי לי שלום. אני אומר תודה. זהו שיר פתיחה, שיר פתיחה. חלום סופו להתגשר, אני אומר תודה ואחר כך נושק, כמו חופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך בין דמעות ובין כאב, אני הולך, אני נואמת לך מעל הראש. אני אמא שימות ולקרוא שמרים. אחת ניסינו לגיל 5 ואחת מעבר לקות עליי. עבודות גם הן אינן צורות, אין בי מנוחה, אין בי מנוחה. חופים שים עוזר, אני עובר ממך. סליחה שאני כל הזמן רק דורכת עלייך, או הרצפה שלי, מה הייתי עושה בלעדיי? תודה שאת פה, תמיד מחזיקה אותי. ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד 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 יותר טוב. אני יודעת שיש פה הכל, דרכונים, תרופות, את יודעת. מחפש מורה שילמד אותך לחנות כמו פרו? ענבר עזרן, לפניות חייגו. I've got the shoes, I've got the dress that makes me a princess, I guess. So you hit 6 gallon a month. Boring. I don't. A moment I wake up before I put on my makeup, I say a little for you. While combing my hair now, I wonder what dress you wear now. Say a little for you. יואו, די, זה... רגע. מוצאתי, יכולים כל המלח. יאללה מצב, תקשיבו, אני משונה גם בעיני עצמי וזה היה ממש. סרט. יואו. לעזור שלך הסצנה הזאת, סבבה? ותתחילי. לפני שנייה הרחבתי אותך בכיור. בכיור הזה.
וואי. הספה נראית... זהו שיר מיוחד שהכנתי לך, מזל טוב לך. תזכי לחתן עם ציציות ולעשות הרבה מצוות. את מאחלת לך, תתחתני בקרוב, אוי לטלטול, ושילדים יהיו לך לרוב. אוי אוי אוי. וואי, תשמע, אני יודעת יותר מצוין. יש לי, איך קוראים לזה? וואי, חבל עליי. יש לי תואר בצ'חלו. חתי, דברי. שלום. נגזל כל הזמן, כל אורך ההפקה, אבל בעיקר... אני באמת לא מבינה, זה פשוט יפסלו אותנו, אז מה אנחנו נוצאות פה בכלל כבר שעה? הבן שלי קיבל מסמך מאוד סבלנות. אנחנו אחרי ההפקה. צילמתי וידאו. לא, זה אני מהחלום שלך. תראי את הבוי. אין לי מושג, לא אני בטוחה. שלום לכולם, שלום אני כאן, קבלו אותי זאת אני, ענבר עזרן, אני באה לתת לכם רב רב רב, תרימו לי כולם, רב רב רב, תשמע, אני חוזרת הביתה, איזה כיף, אין מה שנתת, אבל אני רואה את כל הילדים, לי במיטה, הם כבר מחכים, יורו והתגעגעתי מאוד, איזה כיף, מי זה נמרוד, אין לי מושג, לא היה לי חרוז